היתיור של המבוכה, פרשס יחוף א' אלל, תובשים פאי, בעניונם פרשון אפשר, פרשס קוירח ויאלטנדורט, יאלטנדורט פרשס קוירח, יאלטנדורט פרשס קוירח, ויובי, הייתה בו השם מיישניים, הרואים הם יתריכו איידו עזס. נאיב שאלת נדור כאן אייבר שם צירס נפש דין את אייבר שם אז אני חינת עדה השפוי פין דה בוי סיימתב די יוי מדי ליב פין דה רובר משאר אז שאל כאן דין את אייבר שם בקדיש ואת אר מתאברן נדור גם ביסל וואטר פעם הזוג גם פרש עסקוי רך וואטר נדור גם פרוזת הגן יונים שאני יום פרשון ובייס חשתן תפן רדן צי צינון דקים את דיגתק נדור גם פרוזת הגזכן אם אתה כפרת מזוג הנויסה, מוסף וייסניש. יחד דגן צצת בפשטס וסקיקטוס, דהים אלי בנאי ברק, ומגיית כגנם צדק, כגנם אוילון, פריסאיה, על ראש העם קוידש ומזוגת, דוסי דו יוישר, אין דה תוירה, נפיל אל עבד, עבד בנויך אוכל, דוסי יסוד ומנשטח כעת, דו גם איתה דוס, הרב בנש כבר לבוס, דפתים ודו אוילון בין. דוסי דו ומשיטים, ועם כל זה, יזדו ענקידה וסחיל זו. אז הוא יחגב מהדיגמה וזה זוג נתיה חכם באו תהיה צודק. אמן שכן יש גיין, לידה לידה רמצי סחפת נתחם גבו עם שלכת אמן שברבס. אם תום מזית וגב את מסיר מצליחה פנם רבן, כן יש אמן שכן מנזום, אוקיי, איך גיים את מרב מניש מדגבו. עבד על פי צידה כדס הזוי, ובין למצי סידוס נשתרי. ידו זווס סחוס משת הדוירס, אמן שמצליח להביסן, עד יבו זעם, כרגע לידה לידה דגבוים עומדות גיחה פתזך, ידף סטחמפן דגבוים מוחת הפילסה הבעיה פנחמפן הרשוין, עובר מטרפת שנחזר לנספורים פשיטים אל תיירים, וזמאים בריירה מיטר דשאנס מטבר כשולם, כדאי זה נשמק החור מהמחלויקס, נחיל לשם בחילי, ידף מליפום מדייס אוכטין, ידו סידר סיידר פן אלן אמר למנשן, אין ער לחיידנס ולגיפיר תמישר דדרס. וגם מדהים, למו של הרב אמנון נצחק. הזוג, יחל תפן הרב עבדיה, עובר אבל פנדרי אל תכנשת. אין אפי את ורטרה המחום המשס, אפילו על פי צדק זה בין גרחת, עושה את נשיתין, אם מציס את הזכפדינת, גיפר לחבר את עושה הרבבדיה, איזות גזוג תפן, אפילו עושה את נשכנתו היקף, אבל למעשה אותו דלקטין. אותו דלקטין זיקו רב, וחילי דעל הזה אנחנו מסכן אופטין, אותו דלקט. איז וחילי בכל דור ודור, סימאסים בכל יום, עושה מנש מצייך לבייסט, אפילו תום דגבון זה בסדר, לאייס אטו דאי בשטר דגן דגדיל לפה דרשון, דף הזכזן אוסקי מזה. איך כן נשוג מתנרד בנרגית עם דגבון נשת. מזה דגמו אוכת, ארושו שעשו משחק אסלוי, כמד חשרי צמתם נוראינו וסזה צר דגומר, ארנית רבריס וחילי, או בנאמר, המתארושו שעשו משחק אסלוי, דף מזכחתי. כלפי מה דבורם אמירם, דון בנאי בקזור תזל בזך. ירבייס יש בודי אמסיס. אבל לי הציר, איך פשטי פני גם צצת, אז חמר שטייטלבום, אז אתה קדם סקריקט, מתחז כל האוטר, אבל נוקדם סוגלים וסגיבון, זה גם מי חצח אינטר ופני תראי מוחת. אם פרדן רבן, כמנס נשאר אוסטן פני זנקופ, פר בגלת נזן שגרחת. אבל לי הציר סעד רבי זי זו נושא נשת הזה, אז אידה זכת תוירי וללמודו נצורך, לי הציר סעד נשת הזה, נוח המרש איז איביל זך פחס קלורוטו ניש אוסקי משים אויפן שלו הזוג תחגי מתנצייד וכחגי מתנרב או פחס קלורוטו ביל זך שאין תרף משים אויפן ניש דם ציזיך לי יציר סביב זה זוג נזיך זה נשגרחת אבל תום על דרב אצל גרח צה נשגרחת על דרב יפעק שנתחס קלורוטו דב זן דרוש החול דף סרזן אוסקים המתאים וכן נשוג בקל מקלקוי או באויפן כלולי דף סרזן אוסקים המתאים אין התום על נישת אייס תזיך המריד הכנירב אם דם צטר היד, אם דה מחלויקה, שחילו לשם ודגוי שחור. מה אלה, דף מביסן בודם מציע חיס, אם בודם דוס דף מביסן בשעס הגמיים בערב מפעם תלמיד צריק, בוסי דם מצגמיין. לי יציר בנזוג דם מצפן הרב, מייך מזכמיך את אינטר ואף אינטר חס קלורוטו. אם דם מצטר צד הרב לציציין, אם דוס דף מביסן בוסי גמיין.
ציס הזו יגבין הזה גם מיכל צריך אינטרף אינטרס קראות אינטרס אינטרס הרב בגיל שם גורן שם אמס אמס אסתק הבעיה במרב או בתום אדם אמס איזה ספחס קראות בגיל הזה חישים אינטרף נזה וזה איזו אידמנס שזה פרובלם בהם זו צריך ביסן תוי רבלים גם לצורך ודאף בואי תגזם בודה מציא אסי זה לפי בודה מציא אסי זה סזו ידעיני אדם המגן ואתר פשיטי נזח נוסח בלזוג אז אחר סום שמדמנת סך מול, בגלל צריך סיצר רששונה, ניסי ליסוי לסו אמינה, בגן צרעין יפים בו נחיים, מזויני מגוי זה רששונה, אף זך מספסיר תמי שחיו נות תוצאות, פין תגזר דין פה רששונה. דו הזך לא אליין עם דן השביס, הזך פעות, הזך הזך מסייס את אדום לב. אדום לב מדן השביס. דו הזך מול זה ממצי לנעין עם סייס את אדום לב. בעצם היא כמעט אשתו את הזך. נו, אדום לב ורט, פינדים, בודה נשום מגייס ורט, יציאס נשום אלו אליינים. ורט אדום לב, סרט תוף צער בתן דייברים, ופשטה יצחה דארץ לתוך תוף צער בתי. נו, דה אפיקורס עם זה גלייבני שיציאס נשום. איז מי זה ממצ זה נסוע לעשות מח לבסייס את אדום לב, חבוס ורט אדום לב. הגרויס חי לתמול באדום לב, וניש וינדים בדארץ, ניש בסדר. שגמר אדום לב, וזה עליהם בייס תשבוס. נו, עבד את האמסיס, בלדה נשום איזה רוס. לא אילם ביז ינקו מבינים שגרית הסחמו לי זאת הזריגה הרבה כי ידע מול אליים זה נשום מזה עוס, אז צריכה לסוג בשתת ינקו מבין את גבי תסון עד ינקו לא יחיל שבן ינקו מבין את גבי תסון ז'אן הזה כדי אמן שזכן את סיגרייטן אז בדרך כלל אז תראי כשתמרתי שגם את הקרט אז דגי פייפ טון מידרדר זן אז הוא יישמר איזשהו כאן גיף עוד שמאמר דנשום מניש ויציזן או בליפום אם הצדה רייבי שתראי ברגלוס עדיין סיגויים בשעתה אז תספקר, זה נשום מגע את הרוס אם אין לרטוב דגיב צהר נדעו שבדרך כלל אדום לב לאפר דו שזה יהיה דזך מכן זך שמסייח הזן מלגנצה ונשמרת המועד למשל סייכם כן בזך שמסייח הזן אינדר פרוצנט סירוס לבטור עם רד אבל בטור עם זה אנחנו פיקורסים שזו זך מוס עוד ציטין צזייר אידיאל צדה טרייפי נשמוץ גי אידיאל הן עבד ידי זך כן ונשמקב לזן נוח הייני מסמגע את זוג בקורו ודסליחס אל תשליחה הייני לאי זיקנו אל תשליחה הייני לאי זיקנו ידון דם בויפן כלולי מיינטוס לאי זיקנו פן דבר דבר תשן לקראת הסוף אם לקראת הסוף ידעו לחב למשיח מלחם את גוד נמוג ודל הזך מסמגע את הריבר מדל לרשויים וזה שלוג זה הדברים החופשיים וזה שלוג צריך מביל פעמח ובוטה כנסיס ובוטה מדרושס נעצור לנגן צוורט אם נשתה לחפמה ומדביס נסעשה סגזייר סוף תשתית ומציאס דו שלוג כבר נשמע אותו מועד תעשה עסק זה לעשות שקשים עזבר, שנשמע צדיק, ידע בדס, פשטייט, בעל הדחם זה מכן נשמע צדיק. שנשכה מגע יפה, סגרוי סחור, סובדיין שנשכה מגע יפה, רוב מאל ששתר בנשינים. לו שנשמע צדיק צברכם דקלקולה, שנשמע צדיק שמשיג עם מכן דבר, מן שגיין הרוב מזין הפושט, מצברך שטיבה וחילי. ידע נאמר לו מן ששתייט, שנשמע צדיק. ואין לו מה ידע, תעשה עסק זה. ידעו שפושט, וסמבית על תשכן, אלי זיקנו, וסתחב למשיח, וסלי זיקנו, פנדבלת. המדביס והזיקנו אני אפילו בנסוף אין דבר וסידו הגרויס הסטורי או ביסן הכל בשליטה יאי דזך ידרעי בשנה וצאי בו נעזבן או בבואיפן פרוטי פשטי תנוחת על תשתכי נילאי זיקנו אז מן שנוב דלתר ודבר זאת אפן אום רחמם ומשוין הפקה לך וחילי או בסידו אינם כיהודי הגרויס העניין וסיודי אז אם מן שן גרויס הרלך העיד נו בדף כפר במן שגאי תרק פין דבר ונסיונס מצד היצור צמרו באף מפושת פין דאמינה בגרויס הניסיונס וסברים כפר המנש, אין עובדי רגע דף נמרח משמיים. כי ידיע כבר שם טוב וחילי. נמחת גילידס וחילי, עובד על הזך עדיין דף נמרח משמיים. איז, וזו ידרת נתקניס את פנדם, המשמאז רבי נסך חומר, אין זך. במנשים באין גיום, הפעם ברי נזיך מסירס נפש וקדיש ותאר. מסירס נפש פתדרס לנמאמן. מסירס נפש וקדישה. מסירס נפש ושפיך הסדום המנישת צ'פנאית. זה דרי זכם סמן שאף ירק ולגעבו. אבו ידזור אבו דוסמיינת על הדרץ הנמאמן באופן כלול איך נשווה גם פינדאמיניה. אם גילה הרע יש דוס באופן כלול מסירס נפש וקדישה, אם שחסדו מסירס נפש נשתישה פנאית. אין, אדמן שברים תסרם דין גיום, אז תום רחס לשולם דף זינדיג אין קדישה, או דרדף אפס ומאפ גם מדאמיניה, או דרדוס מלך השלט מוטבלת. דמנס אותם די יצרו אומר נשווה ספקות. פוסטם לי יצרו כי מזום, אי היצרו אי עשות נהיה מלך המורס. התומר די סחביקים פדי אבוי דזור אבל הדגים די אפל אין דמצ דמצ סטוורן גזינט יכבין ישוור גזינט יכבין כהר גדנון צישמט את דנתום או בך פגם מדרס לנו מה מביא לך נשלידן או בך הפגם מקדיש צינמין וחידי אם דמן שינגרס את דיינקסי אברינקן די אינגי יון הרן נזיך דמצי רסנית ושדמצקים קיינם שפי
כל זמן שנישט זוי איז קען די יצרו אופנה דה מנשן נישט מיינען אז אמול די זגמנט טיפשים אב איך זאך שלאזן קפיר איך ביזנס אסוט ניסלינט אס די שוויסן יצרו די יצרו קלינגע פון דיר ער קען באארבעטן דה קליקסטער מנש מיידך זוכט ניקסיל אבער נישט באמס אנא רייסט אקסיל בר מאכט ינם סינא אב באמס דה גרסטע חוכן דרייב שטט גיי מחוכן ער קען דעם קליקסטער מנש אופנה נו וווס איינייטט מיט זיר סנפש אַז דער מענטש ער אַנברינגט אין זיך אין די יונג טום חס שול און חס שול אין ביליך נישט לייגן נישט דאַך באַט נישט מיך ווי נישט לייגן אַ מענטש דאס אַנברינגט אין די יונג דעם צו דער מענטש זויך זאַן צו בלאב ניט זאַן קטויער לו רשיין איז חס שול אין ביז דער לעצטער רייגע בלאב מיט דער דיוך דעם יחד נאָך אַ פּוזאַט איז זאַך מיט פרוג אולדרן אין די יונג מה שנעמול דמנט וסוורד גברינגט עם גמורה, דריניין, בכל פר שסו איבר, יהיה כל צרכיים לפניך. אני גמורה ברוכס. רשי, מה זו פשטס וסוס פר שסו איבר, אז יפר לחזך, אפילו בן דמנט שגעת זינדינג, ומחזר לרגע של תפיל לבריח קודשום, בית מדמי ושן, הדר אייבשטל בגלית, דמנט שאפילו בן הזינדיק, שפטר תצ'יבתי, דבר לזה נדר אייבשטל גבין, דקוי חס אפילו בן הזינדיק. אני שרצה דומה שכן אופצי מנה סקונדה, רגע בסדר זינדיק, גם לבד, אפילו בן הזינדיק את נראה בשביל דקו יחס. אורך הגטרח תפנוך פשידים לפנים. אין זכר וסיני שנגע את סייאס, נגע את סישובבים. דוס זה שובבים מן דרדיק השובבים תת נא איבריו. דוס זה פער שיאס וסגרץ זה איבריו, פער שסו איבר. שובבים תת. דו דמס כיהודי דפנו רח משומיים, שדו דיני משובבים תת, הפער פמסקנו את סיפסטן, דורגנל שובבים, דוס שובבים תת נא איבריו, אז נעיבר יהיו בכלל ביזניסים ספציאל עם פרשי סידוד דינים, עובדים בעצם עובדי פרשי סעיבר יהיה צרכיים לפניך. אבל נוח הזך בסינגה יצאי צוחת. אז הזוי בסידוד פרשי יש מדה תוירה, ודה תוירה דוסידה רוזה התוירה, דה תוירה מדה רוזה התוירה, יסדו נוח פרשי יש מדה רוזה אוילם. וזו קצת לאבדל, זו קצת ביבי, זה זוי בדה תוירה, היית דבוך דו הפרשי מכם. זו קצת לאבדל, לאבדל. והקופונים, אין דרוזה אוילום, איזוך דו פרשיס. גנץ פרשיס, דרוזה אוילום, יש את היום, ידע תקיפת ואנדרה, אין יונים, וזה אפילו גרויסה מנשן פשניין, יש פרשיס או איבר. איז דו ידו אין יונים, וזה מנשן פעלו נווק, אין וייס פשן פקדישוס יומת, ופי רב צודק, פנדרה צדיקים, עד אמתי גצעת, כמעט יש לו כאן בחירה, ידע פער, פנדן זה נקף סחיס, מכדי מנשן פעלו נחמיר, שבחמיר, סנגרויס חי לקמול בין זה בחלן שילדיק. זה עד בדרך נוי רבין, לבוסלח שיבטין. אבל דמיין שנישה זה שילדיק. דוס איזה תקדי איבר, זה וירשי מאז במלוש נוויירס, דורט איז אוכטו פרשיס, אז אוהבין דטוירי דו פרשיס, אין דה איבר איז אוכטו פרשיס, אין דה רוזו אילם בדלת פירצח, איז עובדים בית מוח יצר חיים לפניך, הוא הדרייב של אלף, נפילה מדמיין שפלת, אבל כן נצריק אם אני מסק מזם, אם בית הכזו נשפן, אבל מי שנפן לדרייב שלו, וגם בכל יחס מלוקן נצריק פן, זה מלוקן נצריק אם אין דרייב שלו, זה מצבגלה את נהיה דרגע. נוח פשיט ונזכנו, אנחנו גולד רדנו מיס לפין מרוב צריכים לרוחן, אבל מתחד בקים את דגי השירים, אבל מגן ואתר עם פרשס. כל ירח ומעל. זוג אין קליני כעת, קודם של גולד זוג נצמת הזך אוי ונברינג דבל עתירים, שמוישה פייסוי לכל ירח שידע בו לטבע ויחזו בוי, אז אין תויר שטייט נשאר לסרוס, או בסגבין אין יונו פיפיס עם אוכל, אז משמיין הפביר תרד משיין ציקוי ירח, אז עזור צריק דיים. הקפונים, מדף ויסן, אפילו גדוי לאיסור, דף נזכוח הכי לבייגן, אף מרצח המנש מקוירך, גן הגוי סמנש, מתביטר נטורס, אפילו דוסם ואוויר המפציאל דגרס תשקוצים, עם השרמי נגגי ציזי, וחילי וחילי ביבת, מחלוי כזה גדוי לאיסור, אפילו דמנהיגים, דף ויסן עבד אינס דף ויסן דף הום דרך ארץ, דמנהיגים, או בדמנהיגים דף אוכל ויסן דף הום דרך ארץ, אפילו מורדים, ראש המורדים, זה שמשן על הזכן, אין מחזיק אין במחלויקס, אין מנהיג אין דפנה רוקימן, אין זך פרוביר זה אין אוסטיקים, אין מחם פשור, זה כדאי אין זך פרוביר זה אין אוסטיקים. אז אוהב מהמגרת, שייד אין תוירה ואתה וידע בו השם מוי שלהם, אי רואים אם איתך ואיתה עוזי זוג דה תוירה וחלו, יש מקרוגה ואיפלי על פניהם. ושגרת דה אין יפי חוטי על נפשו איסום, אז זה גמח דה אין יפי נפי לספיים, אין זה המגבות מסק לזה דה נשום מסן הדוחס, אין דמצום זה גחב דמזץ, על סנוח השגנית דצת, אין דה קליפס המזך מגב הגוינות. אבל זה, אז אם דחכן פסגה בזן, השטו זה איזה מסק לנו בניצויצס, איזה נזה גפן. אבל דעים מדיקה שבקורר שפיקח הוא יער וייסדוך, המתור נשמח נפיל הסרטיים, אלים כאן בוטיח שננה כי ישי הבנין,
הפיקח וייס ויאם ויוסט, אייז חוכם המקרס מקוים מציק כנח סיר כנשת. הווייס עדי כנס החצות השמידיר וכנס החשפור המדין, הרוס תרס גיטים, עובדים את התרץ, אין לי תעשה. הקפון הזו בתור, נוסע עם חוטי הנפשס, הקפון הזו בתור, הרואים מבטחה איתו, אז זה זכר לו, שמתרו גבי איפלי על פניהם. דו רטמן שוין, ווז רטמן, דו סגלח גבון, המצב, הזויביס יש גבון, דרייב שגר דיוורטר, היא גבון ממש המצב, הנה הקצף, ווז יגבין אחרונף, אפון גנצן אוילם, פרוס כאן את השמועי חגמי, ולמגדות אתם עמיתם מסם השם, פימום שמאסברג ונכת, ווז היסט אתם עמיתם מסם השם. עוד רייב שתפרמוי שהרואים את החיידו הזויס, ודאי את הזויס לאחור הכוי ללפיל הארן הכוי נוח, וייס שבחר לסגרוגה. אום זה גמיס, גמיס, איזבס תוסס, וייס, אום זה גמיס, ועוד שהייתה הרואים מבלושן רב, מיינטס מסתום הארן הכוי נוח, איזבאי פלל פניים, אום ביידה מויש ועם, אום גמחת לפיל הספיים, צירת ונדנשום לסנדוחס נאלפן דורי לבל צ'יבטין, אום יציג צ'י ומיילה, איזבר את המתוק הסדין. ככה שמחת זו כתב, וסנה לו יואי שמה למדבר, עושים כתב זו הילך מהר אולי תבחר פעלם, כי יוצא הקצב לפני השמיים שלנו. זה שנרוס את הקצב, זה מלאך חבול את השנרוס, זה גם למיד הפיסקין, ניסר צריך שלום גוי. השם ישמעני. אין דו איש שנשאי את דרים יפים תפילה, אבל זה שיוצא הקצב, יש נזר השמר ממתיק סלן, אם בפרט וירש את אותו, וירש את זה מפני המחלויקס, אבל בכלל, זה שיוצא הקצב, יש נזר השמר. is du mismen sich schon mit stammen ja mit der psagewisse skille wo der skille aber kabel wenn finden sucht und dinge fiktors du sind nicht der sort fiktors das mir kennen das mit macht der fiktors mal eibischen das ist stammen in uns mam sich hasku es in shi es in shires vachili na du sind eine fiktors und da ange in dem eulen mit dem in pushet upart na mal khamos בסופו של דובר מסתום דף נוח מקט זן דקטורס פון אייבשן אבער דקטורס איז מנט מאל אמס באייף מיט פנא השם וואס איז געמאכט געווען ביקדיש אין דאסט קויף נו אלט די דקטורס אינאנט מיט דער מאטורה דקטורס גייט מקט זן בסופו של דובר פון אייבשן אין דעם ווען מי גייט מיט דקטורס מאלט איז אינאנט אבער נא קויף א מקט שלונג מיט מאל חמוס דאס דער סופט פון דקטורס איז זונג יעדן טאג גיט דאס דקטורס דער פאשט דאס ממש חלא שפוס אין דאס דער אין נוח אין דאס מאש רביין נבאד דקטורס סטאם אוט מש רביין מקבל גיין פון אייבער שנאלן נאר דער סורט קטערס מוס מיר רדן יצ דוס אט מש רביין מקבל גיין בסודוס בסוד גיגם בטראית אט עס מסליר קען אויס שלפן פון מאל חמוס ווא איך קהאם קשדי במויש ווא יור צט תחה קול זיין גרוף אין דעם מוילן וואס אין דעם מוילן וואל דעם מאל חמוס צט גדראית פון מוילן בינ אייכן נגב באום דעם מאל חמוס צט אויס אין ראבט ווא איך תנס קטערס ביט גלייק קטערס Bei Chaperon, wie ist er gleich die Ktörs? Wie ist er es gleich? Auf ein bisschen, wie ist er es gleich? Er ist gleich, der Chabad lachoyer der Pshat, er ist gleich, wie er darf es gleich, und er ist magt er gewinn. Aber du, bald einmal sehen, wo sie du der Pshat, es ist nicht so, wo sie die ganze Sache, wo sie titzeln. למעשה, אהרן הכהן גדים את דמחתו. נעובדים את הגלקט פין דה איילי גאיש, בסגלגן אוף מזבח את הגלקט את דמחתו. אין עובדים את הגלקט דקטורס, דה לנימן פין קטורס. אם מדהים איזה רגן לפארטוס מקטר גוון, איזה רגן גם מדהים אין דם אוילו מדי קטורס, סננת את הגעת המורד גיקורך, וחפר על מחפר גוון, אז הדקן פשט, מיינטן הדקן תאופלט נמל חמור, סמך זמר. קיוצה הקסף מלפני השם. קוויוכל רדנו מתנאיבר שבסוד התפילה את יס נשאר בתן קוויוכל קוויוכל ודראי שלב שם איברגן פעם מלך המובס דה זכר שנאור זיגן יס דף קצח שלוג מתמלך המובס עניין ואם תראה ברבשים וברכו יקדמיים וסס חשוג מתמלך המובס עניין דו מזמן ארבעת מדי מינים אותן הכהן הזו יגיטין אין אז האנגלוף מידי כתוי רסינמת אין דמוי למען כשהדור דידו מלך המובס היא סך שלוג מתי נמצא כזו יגבין ומשר בין הגזוג בין האיכל הנגב ואום איז אותו גייט סרופה בסויפה של דובר, פשס את גנדיק זכשוג מתמל חמובס, בסויפה של דובר אתה כמקטר גווין דקטורס, זה שתה איתה כדור, אבל למה שאתה שגווין יש לסגווין שפטר. אותו גייט רוב איתן סקטורס אוף דה אונק פין דה תליך פיקטורס, וסת הרוב גלייק דה אייש מדקטורס אוף דה מקטו, פארטוס מקטר גווין. in dort war ich in Sektor also mit dem so zur gedreht mit dem Sektor ist gemein bei Chaparlo a kapun im Bayam mit einer Meister mit einer mit der Utz am Refa gestanden mit Sektor sind in
kennt der Kazama, das mag der Gewinn du auf dem Platz. Aber du stakke der Pschat. Normal, der Pschat, als mir geht, verkehrt mir bringt der Kteures auf den richtigen Platz, dort auf dem Misbach Kteures, wo dort liegt der Feier, und dort leikt mir der Kteures und das mag der. Aber du, jetzt gehen verkehrt. Du, wenn gedacht, du darfst zusammen mit der Kteures zwischen dem Eulam, leben wir nach dem Obersach schlug mit dem, und dort mag der Gewinn du der Kteures, verkehrt, er gelieh mir der Feier auf dem Misbach, und geleikt er dem der Kteures. Und jetzt wird es verbrennt in der Feier, doch gedei, was er 30 zwischen Eulen macht er da als Sief in der Teures. Und wer steht mit der Teures in Hand, lebt mal nach Amur, es kann er sich schlugen mit ihm. Also ich weiß, dass er das gerät. Und Rashi וחפר עליהם רוזה מוסר למלך המובס כשאולו לא רכיה שק טוירס או יצר המגייף או יצר אימא כשניתן ראשי סתמש כסוזה עם אבקו מהטוב לרב מה שמי יצפ מדלה ישתיק מקטרס מה שגוד הקדש בורך בעד יהיה אין חוק מהטבין וזה מתיר את משקו זו אחר שלניח אמר לך על עצמו בקטרס ואי מוסר לרוזה אל שם גדל זה הקדש בורך כמו שום הנשיך שמוך בבדי קדיס מה זה חשב וימד בין המייס ובין החיים אוכל זה סמן לך במיד על כוח אוט רגעת הכוח ציעוף שלם למלך המובס בסור צדי גויזו בקדוש ברוך מקיים. ודוס טרפטניש במוישה רבייני קיימו. מטרפטס ברבשימים בייחוי, באמדר צדיקים במוישה רבייני טרפטניש. מוישה רבייני ברובה מסיניסו יגוין דר עבד נמל גן בוטלסים יש אנגיפן עסקה ביוחו סדו עד הבחינה אז עדיו גן קיינג דם אייבשן כאילי באמס דוס דר אייבשתו נורים אופציה לדוס קיינג. מוישה רבייני טרפטניש לבחינה. אבל אפילו אן הכהן צריך אוכל דף פיר מזוי לאיס הצורך הזה ואמדר צדיקים אז השלוק צריך כאילי קיינג דם אייבשן באמס דוס דר אייבשתו. אוכל זה סמר לך במידה על כוח, אומר לו, אנך לי לעשת שתכיסי, הכתיב לך שתיכס מנהי בשם. אומר לו, מוישה ציוון אלה כבדת. מישה רבי נען כנס אשתין, אבל מישה רבי נען כנס אי סנפר ענה כהן, אבל מישה רבי נפיל תעזר כן, יש אבל פיל תענה כהן כן, מישה רבי נפן גזוק, דיבס לצד הכדור, שלוק צריך מתמל חמוס. וכן מישה נשרד מתמאי בשם, לא דעי בשתה כביוך כביוך לבוס, או בכסח שלוק מתמל חמוס. אומר לו, נשליחה של בוק, מה זה שליחה של מויש, איך נשליח תנאי בשן עליין, אם זה שליח מויש רבייני. אומר לו, אי מויש, אי מקלין מליבה אלו פי הגביר. מויש רבייני זדה הסטוירה, מויש רבייני זוג טפס, סניש דרעי בשתו אפציאל בין דקיטרינג, או באים אפציאל את דרעי בשתו. אפילו בס מויש רבייני טרח דו סדה הסטוירה, ודה צדק טרח, טרח, ודרעי בשתו לייק תמר נקוב. אמר מויש רבייני פרנדרגי שיק, איז אים אפציאל את דרעי בשתו. דרעי בשתו מי זה שפינו, ועל מלך אוהב צוק המשפט, או באמס ידוס דרוס נשים. אם אין אתה מאמין, על הקדוש ברוך הוא מוישה פסח לומד בו ימישה, לא מגן פרק למה יבא שם. וזה אין סדרי בשביל רימס כמצא מוישה ציניש. וזה ישנה מרבי שבעה מן מוישה. אם דרי בשביל תקגים אז הוא כבר מלך המובס, המויש רבי נזוק דוס בניך. הקדוש צדק גוי זה בקדוש ברוך הוא מקיים, הקדוש ברוך הוא גוי זה בצדק מובט. יזדוס את ההמשך ואתה ויאמד בין המייסים ובין החיים, והתגוץ אמר גייף, אתם הוא בשתלת. פושט אוגשטט, ועל הגשטרנה בדקטור יוסנט. והי המייסים המגייף הבור שרי לפשפה המייס מלבד המייס מלבד כורך, והיו שבעה מלמויש, נתק גם דבר לתם אוגשטט הפסקת אש. לא מגיים בוי דגזן. דבר לתם מלחמוס שכן את הארבת מלבטר, והמגייף בוי דגזן שכן הארבת מלבטר ציניש. יוס, אתה עוזק את הפסה מגייף, פסה קורונה, פסה דוס, פסה ינץ, אבל אלה שאתה מלחמוס. זה כמו פצל תרמול, היינו רב ינקל גלינסקי, זאת גת הזינים בשמש, שצריך תהיה נמאסה. אבל היינו פצל תגמי מתים משפטו, למה משפר זווק? זוקטור מגרית עברית, תוציא את זה עם הסכין מפה. זוקטור, איזה סכין? רק אני ואתה פה. משפט הזה רווק. פרדה מלך המורס מדמי סכין, תשאל לסנו כאילי. משטר פתשפי כאן קורונה, אין נשפי ינמאס, אין נשפי גונש. הקפונים ידעו גבין דמגייפים. הקפונים, הזוי והענקוין גבין, דבר לגבון וכיח, דבר לתם מלך המורס גמי סטאפן. ביז בן גיין אין, אבל זה דרעי בשתזוקת. תקבעיו שבר נמויש לבסך למויד, אם דרעי בשתזוקת, יו, אמש רבי נזוק דוס בניח. דמונס והמגייפו נצאו באופן סופי. פריאט איז גבין בת היוצר המגייפו נור באופן זמני ביזמת וסבוידגזן, גבין הפסקת אש. אבל יס, גבין והמגייפו נצאו באופן סופי. דו ברח הנוח הפשט וגדרה שבוס דיני פיקטוירס, נומה ביקטוירס, לפי שאי ישראל מליזים מרן הנוח הקטוירס, לא ימסע מהובסי, על יהודה מי עשינו דבבי, על יהודה ניספי חמיש ומסע עם מישהו, מה קדש ברוך, תיר ישו יצא מגייפי ואחרת ים הימס. הייתם גדילים הראתם דקטוירס, כי דקטוירס אין שכנגית לזר, דקרס תמנש, נו דבבי, דצמיין, ספיפטיג מנש, תגמור מפברנט, פקר, דקטוירס ברינתה להשפוס, סל טופ מגייפס, סיברינת בו נחיים מזוינת, זה איך שתזך, משימח זה ריכטיג המנש, גוי שזך. אבל איזה מנש, איזה זך עצמך זה ריכטיג המנש. כן, זה קבול לדע איך שתזך, אבל סכם אף זה נעשה ממובס. המנש הוא שנשרו, היא שנשת זה וניגלס התויר, בודות שט אמור שבמחזרן אל המיטה, וידע מנש לפלרן, הלוואי וסעוז ובסרוסי שומורי, אין על הזכנו ששתה את מתוך שלו אלי שמה בו לשמו.
aber du sind gesucht worden das soll das teuer wer sie gehört nicht dem was nicht in Tage in Kidische und Chili in das zusammen muss aber das zusammen muss ist die erste Sache aber sie gehört zu dir der teuer ist also euch das Sache viele der größte Mensch nur dabei sie gehört zu dir ist du gewisse Mensch von wem sie gehört von wem der Rebbe dort machen gehen ah na kommen wieder sache ist mit dem Mensch von andere gehört das nicht זה כמו שרבייני ברוב המסיוניסו, אף אני רואה את זה בכך. איך בילוח? אז תגיד נחי אישי. ומה ידי זוג דרי אבשטר, מברתי שברן, תיכה דרווזנה, דקטור אסל טוב דמה גייפה. ונשימחת זה ריכטי גרמנג' ואהלן הכוין די אסל טוב דמה גייפה. דוס גרינדיני פי דמה גייפה. לפי די פשט, אתוס גורן שמיתן רוזן מוסר למה לחמובס, דוס גרינדיני מה שרבייני עליין, עושה שתם מדמינים. אבל באמס עבד האלה ואלה דיו הלקים חיים. דרמסי שתי טקי, אז זה גנוח לשן הרבי ומלשן איברגים דקוויטלך, איס שן טקי זה היה שוור, אז ואיר גברנקי גמור אוכת, אז נדו אמרת את שן יוצו הקצף, איס כמל סנום ממתיק זן אין סלוורן אין סונם וכל צנך, וסל גיין עבד סון הישרול, אבל דרמסי שן טקי שוור, בבדיד נתין שיבי, כן ממתיק זן אפילו בן שן יוצו הקצף, אז זה כן שנשצי ריגיין, אבל סי גיית עבד סון הישרול. אבל דו מתוך דיד נשת איך שיבי גיטין, איס גבין טקי גרויס פרובלם, אבל זה גמיס פרניס עם תגביס סגילה, די סגילה גמיין דקטורס. Der alte Vater bei Dabar Hashem und Moishe Leimer, das ist ein der andere Woche, mit Hashem in Parsh Tfer Chamishi. Mit Hashem, bei Nacht Zahn Vater Hashir auf Hebrit, in Parsh Tfer Shvi Amitzuvim. Morgen, wenn wir gehen Vater Hashir am Afidisch, in Parsh Tfer Amitzuvim bei Yehidach, mit Hashem. In Beemschir, der andere Woche, mit Vater Red in Juni, bei Shashun, Tor, Shchanuch und Chili. Und mit Wald, der Eifste Rebbe Tzadam, bei Magai von Netzur, es ist ein Rutschen, wo ich mit Tala Tzadikim, bei Magai von Netzur, bei Meir כן, באת המאם שזם בו דבות הכנסיס ובות המדרושס ביסר סייס ביסר רויס, רב שרף לכן אונגרית מצור הששונה, אין סזן, אקסי ובחסים את טויבה, תוך מרח אקזם פי מחלויקס, ולכן היא בנאי ברק אוסקימן, רב שרף לכן, אז הבחמם שמייזי של זלזם מיכן צריך אוסקימן מדרושה הקהילה, אם דרב את זה לאוך זם מיכן נורדים בסדוד איני פין שיבה, אז הדרוש שיבה, אז מיכן צריך אוסקימן אפילו מדרושה הקהילה, צדרב את צישטן, למחת זן עצרוב, אין סזן, האבה ואחבה בשון וראי, סזן הקידש השם, הגדוי לאיסור ליד מזיס נדרן, אום שקשים פרובלם צריך צישטלן, רבי מויש רבי נזוך מיכן צריך אוסקי במידי ארקס דמנשן, אלס מקנה השולם, אין רב שאלף מזדוי חזן צאה ואחבה בשון וראי, סזוי חזן צי קידש השם, מזוי חזן צאה לאישי יש.